נתנה לנו סדרה שנותן לנו איזשהו איבר כללי, מינוס 3, והסדרה מתחילה מ-37, אחר כך הולכת, נושא האיבר הבא הוא 33, אחר כך 29, ואנחנו צריכים למצוא באיזה סדר, איפה מופיע האיבר מינוס 3 בסדרה הזאת, כלומר מה ה-n שלו, אוקיי? מה המספר הסידורי שלו בסדרה, כאילו. אז אנחנו יודעים שאם הסדרה מתחילה מ-37, אז זה האיבר הראשון. הקפיצות שלנו זה 37, 33, 29, אנחנו רואים פה שהקפיצה היא 4, כלומר יש ירידה ב4 כל פעם. וזהו, מציבים בנוסחה וזהו. אוקיי, סליחה. הירידה היא לא 4 אלא במינוס 4, אני מצטער. כי יש פה ירידה, אז כל פעם יורדים ב4. אוקיי, אז כאן זה מינוס 4, כאן זה יהיה מינוס 3, כאן זה יהיה 37, ו-n שלנו לא ידוע. אז אנחנו מציבים ופותרים את זה. אוקיי, עכשיו אנחנו בתרגיל שבו נמצא נתנה לנו איזשהו איבר, נקרא איבר 50 נגיד לו. הוא יהיה 93. האיבר הראשון הוא יהיה 7 למשל, וצריך למצוא את הפרש הסדרה. אוקיי, שוב אנחנו הולכים לאיבר הכללי, לנוסחה של האיבר הכללי. אוקיי, ומציבים. n אצלנו שווה ל-50. אוקיי, כי זה נתון שלנו, אנחנו רוצים להשתמש באיבר ה-50, אז לכן ה-n שלנו שווה ל-50, אנחנו מציבים אותו. יש לנו כאן am זה 93, a1 זה 7, n מינוס 1 זה יהיה 50 פחות 1, d הוא לא נתון. אוקיי, וזהו, אנחנו הולכים למחשבון. 93 אוקיי, 93 פחות 7 חלקי 49, ויוצא לנו d שווה ל-1.755. d זה הקפיצה כאילו בסדרה. נתחיל בתרגילים הקל הכבד. ניקח לדוגמה סדרה וכן הלאה, ושואלים אותנו למצוא את האיבר ה-17 והאיבר לא יודע, ניקח 38. אוקיי? אז אנחנו צריכים לזהות שכאן נמצא האיבר הראשון. אוקיי? מ-4 ל-6, מ-6 ל-8 וזה, אתם צריכים לזהות שיש קפיצה של 2. ולכן אנחנו הולכים לנוסחה של האיבר הכללי. אוקיי? יש לנו
ונציב. דבר ראשון זה 4. אחר כך יש לנו, אנחנו רוצים נגיד למצוא את האיבר 17, אז אנחנו שמים במקום n 17. אוקיי. וזהו. ומקבלים, נציב במחשבון. באותו אופן, כדי למצוא את האיבר 38, שוב נציב במקום n 38. האיבר הראשון שלנו זה 4. וזהו.